שלום, שלום, מרחבא, הלאה, בסדר. הלאה הלאה. תודה שקיבלת את ההזמנה להיות פה. אה, אני רוצה להודות לך, ואני רוצה להגיד שאני בחרתי כאילו להתראיין איתך, כי אני חושב שאתה בן אדם מדהים, ואני חושב שאנחנו שותפים לדרך באופן שהוא עקיף, שהוא לא באמת כאילו במישרין כזה, ואנחנו שותפים למסע של רפואה, ושל כאילו אה, לעבוד על הקהילה בכלל, הקהילה האנושית ביחד, ואני ממש מעריך את האומץ שלך ואת האופן שאתה בו כאילו מתגבר על כל המחסומים, ואתה בן אדם שאתה. אז אני אייצג אותך קצת אה, באופן שהוא אה, מה שאני מעריך באמת ומה שנותן לי השראה, שאני מכיר שאתה בן אדם שהוא הגיע מתחום המדעי המחשב, אתה מהנדס, עבדת באפל, וביום אחד אתה החלטת לפרוש, לזרוק את הטאג בפח ולהגיד שאני עכשיו רוצה לקחת מסע אה, ולהתחיל להיות מאמן הוליסטי, רוחני כזה. אז אם אתה יכול לספר לנו קצת על הניסיון שלך, על החוויה שלך וכל מה שחי בך. תודה, תודה ג'ודת על הכל, אני מאוד מאוד מעריך אותך גם, ואני פה גם בשבילך, כאילו הזמנת אותי ואני גם מעריך אותך, וגם אני יודע שעברת גם דרך ארוכה, ואנחנו באמת באמת שותפים למסע. אז באמת אני החלטתי לפרוש ממדעי המחשב לא כדי להיות מאמן הוליסטי, החלטתי לפרוש ממדעי המחשב כי שנאתי את זה, כי ידעתי שזה לא בשבילי ולא היה לי מושג מה אני הולך לעשות. אז חשבתי כאילו בראש, בידיעה, אם מקסימום משהו ישתבש, אני יכול לחזור לתחום, אני יכול לעשות תואר שני, אני יכול לעשות משהו, אבל אמרתי לעצמי משהו, אני פשוט רוצה לפרוש, ואני רוצה לראות ככה מי אני, אם אין לי מה לעשות, כאילו אם אני לא במרדף הזה אחרי כסף, מי אני, כאילו מה הפאשן שלי, מה אני רוצה לעשות, במה אני רוצה לקרוא, כאילו אני זוכר שהייתי מאוד מאוד סקרן לקרוא הרבה דברים, היה לי מאוד הרבה ספרים ככה שרציתי לקרוא, הרבה תחומים שרציתי ללמוד, הרבה דברים שרציתי לעשות, אבל לא יכולתי, כי כל הזמן הייתי שקוע בעבודה ושקוע בלימודים. בעבודה של מהנדס היא לא עבודה של אתה הולך הביתה, עושה את העבודה, ואז אתה חוזר הביתה וזהו, אין לך מה לחשוב. העבודה של מהנדס זה משהו שאתה ממשיך להיות איתך בראש, ממשיך לחיות איתך. אז באמת חיפשתי משהו. חיפשתי פשוט לנקות את הראש מכל הידע שלמדתי ולראות מי אני בלי, בלי שאני צריך לעשות משהו, מי אני בלי שאני צריך לרדוף אחרי כסף. ו, ומשם כאילו התחלתי להיכנס להרבה עולמות, כאילו משם התחלתי להיכנס גם לעולם הרוחני וגם לעולם של צ'י קונג ספציפית. וכל עילות דת, הטאואיזם או העילות דת היא יותר הפילוסופיה הסינית, המחשבה הסינית, הראייה הסינית, וככה מאוד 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 סקרן אותי ללמוד מה הם מלמדים שם, ללמוד איך הם חיים, ללמוד מה הם מספרים. וזה באמת made a lot of sense like to me לראות את תפיסת החיים שלהם, לראות איך הם חיים, לראות איך הם רואים את העולם שלהם. ואני אומר לך שזה לא דת, כאילו, מה שלמדתי מהסינים, כאילו, מה שלמדתי מהמזרח, בוא נגיד, כי הם מסתכלים על זה כסגנון חיים מסוים, שהוא גם קשור לאוכל, גם קשור לרפואה, גם קשור ספורט, זה הכל, כאילו, זה לא רק דת של להתפלל למישהו או לאלוהים, זה סגנון חיים לכל דבר. ו, ומשם אני במסע של חיפוש כזה, מסע של רק להתעניין יותר ולקרוא יותר ולבדוק יותר,
והתעניינתי אחרי שראיתי מה הסינים עושים, מה מספרים במזרח, התעניינתי גם ב, בכל הפסיכולוגיה של המערב, כאילו כל העולם הזה של הרפואה המנטלית, לא הרפואה הרגילה, הרפואה כאילו הפסיכולוגית של המערב. והאמת, הכי התחברתי לעולם של המערב זה העולם של האימון, לא העולם של הפסיכולוגיה, אלא העולם של האימון, אה, בגלל שהרגשתי שיש פה מטרה מסוימת, יש ממנו ככה ראייה מסוימת לעתיד, ראייה מסוימת בשביל משהו. אז, ומשם נכנסתי לעולם של האימון הוליסטי. אהבתי את השם הוליסטי כי זה משלב ככה גם בין הגוף, בין הנפש, בין התודעה. זה משהו מאוד מאוד רחב, כאילו קשה להגדיר אותו במשהו אחד, ואני מרגיש שאני גם בן אדם רחב, כאילו קשה להגדיר אותי במשהו אחד. אז בגלל זה אהבתי את הכותרת הזאת, מאמן הוליסטי. וכי אני יכול תמיד לשלב איתו עוד דברים, תמיד לבדוק עוד דברים, תמיד להכניס עוד תחומים לזה ועוד ועוד ידע לזה ועוד התעניינות לזה, וזה לא משהו ככה מרובע, זה לא משהו מוגדר היטב, אז בגלל זה אהבתי את זה. אז אני יכול לשאול אותך שאלה. כן, אה, אני מניח שזה משהו שכן משך את תשומת לבך והתחברת לזה ורצית כאילו ליישם את זה לחברה. אבל באותו זמן אתה אמרת שזה נתן לך את ההרגשה שאתה יותר רחב, שאי אפשר להגדיר אותך במשהו. איך זה השפיע על התפיסה שלך ועל היחסים שלך עם אנשים ועם החברה? אוקיי. אתה מתכוון כאילו לכל תשמע, אני לא מדבר על אימון עכשיו, אני מדבר על כל העולם הרוחני. זה קשה לחבר אותו לחברה, כי אנחנו כבני אדם, אנחנו יצורים חברתיים, כן? אנחנו אוהבים, כאילו רוב הדיבור שלנו הוא על החברה, הוא דיבור על אנשים, הוא דיבור על דברים. עכשיו, כאשר נכנסתי לעולם של המדיטציות, כאשר נכנסתי לעולם של הרוחניות, בוא נקרא לזה, אז היה קשה להביא את זה לחברה, כי זה לא משהו שאפשר לדבר עליו, זה משהו שפשוט צריך שמישהו ירגיש את זה, צריך שפשוט to experience this. אז היה קשה באמת לדבר על זה, היה קשה באמת להסביר את זה, אז זה הפך אותי, בהתחלה אני זוכר, זה אפילו לפני שיצאתי מהתחום שלי, לפני שיצאתי מהנדסה, כאילו כאשר התחלתי פשוט סתם לקרוא על זה. אה, זה הפך אותי להיות מאוד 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 בן אדם מופנם, כן? זה הפך אותי להיות מאוד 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 בן אדם אה, שכאילו לא מעניין אותו כלום כמעט ממה שקורה בחוץ, אני רק רוצה לחקור ולבדוק מה, מה קורה איתי מבפנים. אז באמת היה לי קושי מסוים להביא את זה לחברה, היה לי קושי מסוים להביא את זה להורים שלי למשל, היה לי קושי מסוים להביא את זה לחברים שלי, כאילו חברים שלי שאני הכרתי מקודם, אז היה לי קושי מסוים להביא להם את זה. ושמתי לב אחרי זה שהקושי הוא לא בגלל שאנשים לא מבינים אותי, אלא בגלל שאני רציתי כל כך חזק להראות לאנשים את מה שאני רואה, להראות לאנשים את זווית הראייה שלי. וכאשר הפסקתי לרצות להראות לאנשים את זווית הראייה שלי, אז נהיה לי יותר קל, אז נהיה לי יותר פשוט לחיות עם זה ולא לנסות להראות את זה ולא להיות הנביא הבא שמביא את הבשורה, פשוט לחיות עם זה ביני לבין עצמי, וזה ממש ממש משחרר, זה ממש ממש אה, יש בזה שחרור מאוד מאוד חזק, כאילו אני עכשיו ממש ממש משוחרר עם כל העניין הזה, עם ההורים, עם החברה, עם הכל, אני לא מנסה להביא את זה בכוח, אני פשוט מנסה לקחת את הכוח של זה לתוכי כמה שיותר. אז תודה. אני רוצה לקחת אותנו כאילו צעד אה, לפני, אחורה,
אם אתה יכול להצביע על נקודה בזמן, או נקודה בחוויה שלך, שהיה לך כאילו חוויה שהיא ממש שינתה את החיים שלך, שגילית משהו, חוויה משמעותית, שאתה מסתכל עליה חזרה ואתה אומר שזה כן שינה לי את החיים. אבל אתה יכול כאילו להצביע עליה, או שיש קשה משהו לי, כזה? קשה לי להצביע על חוויה, אבל אני יכול להצביע על כמה דברים ששינו לי את התפיסת עולם. דבר ראשון, זה המחשבה או הידיעה שכל מה שקורה בחוץ, יש עליו איזשהו רפלקשן מבפנים, כאילו, כאילו, עכשיו אני רואה את המסך מחשב מולי, יש תפיסה של המחשב, כאילו, יש את המחשב עצמו, את התמונה של המחשב, יש אותה במוח שלי, יש אותה, העיניים שלי כאילו קולטים את האור של המחשב, ויש אותה במוח שלי. עכשיו אני מסתכל על השולחן מחשב שמולי, יש את התפיסה של השולחן המחשב הזה במוח שלי. עכשיו אני שומע משהו, אני יכול לשמוע משהו, אבל בסוף התדרים של הכל הם מתורגלים בסוף במוח שלי. ו... והתחלתי פשוט, כאילו, אני זוכר שקראתי את זה מתישהו פעם, וראיתי את זה מתישהו פעם, ופשוט התחלתי ללכת ככה ברחוב ולראות איך אני יוצר את העולם שלי, כאילו לא באופן מודע, לא אני באגו שלי, לא אני כסמי, אלא אני כ-consciousness, כתודעה, מייצר את העולם שלי. והתחלתי ככה ללכת ברחוב, ולא יודע, זה היה חזק בשבילי, זה היה, אה, התחלתי לשחק עם זה, התחלתי לחשוב על זה, התחלתי לראות, וואי, אני יוצר את זה, אני עושה את זה, כי אני, אה, אפילו הרגשות, כאילו, אם אני מרגיש כעס כלפי מישהו, אז יש תרגום לכעס הזה בתוכי, בגלל זה אני מרגיש את זה. ומשם הבנתי שהדרך היחידה, כאילו, להתגבר על רגשות, הדרך היחידה להתגבר על כל מה שאני עובר, זה מתוכי, כאילו, אני ניסיתי הרבה דרכים, ניסיתי, אה, אה, ניסיתי, לא יודע מה בדיוק, איך בדיוק קוראים לזה, אבל ניסיתי את הדרך הקונבנציונלית, בוא נגיד, אה, איך לחיות את החיים, והבנתי שזה לא זה, כאילו, הבנתי שזה לא באמת מספק אותי. הדרך היחידה בשביל הסיפוק זה פיתוחי, ומשם פשוט התחלתי לחקור יותר, משם התחלתי לחוות יותר, ואין לי חוויה אחת ספציפית, אבל משם אני ידעתי לאן אני הולך, כאילו, לשם ידעתי שאני לא מחפש איזשהו שינוי מבחוץ, אני מחפש את כל השינויים מבפנים. אז תודה. אני יודע שאי אפשר להצביע על נקודת זמן כלשהי, אבל באותו זמן אני יודע שפרשת לפני 3 שנים. שלוש, כן, כן. כן. אז האם יש משהו שקרה שהוא משמעותי בתקופה הזאת שאתה תרצה לשתף אולי עם אחד מהמטופלים שלך, או כאילו משהו שנתן לך השראה כלשהי מבחינה קולקטיבית, עם הקבוצות שאתה אה, מטפל בהם, או עם כל הרטריטים שאתה עושה? אני לא יודע אם, כאילו, כאשר פרשתי הייתי עדיין מבולבל, כאילו, אני זוכר ממש ממש למה נכנסתי לעבודה, כאילו הבנתי, כאילו היה לי ממש כעס כלפי החברה, כאילו כעס כלפי זה שצריך בכלל לעבוד, צריך בכלל להוציא כסף, צריך בכלל לעשות את זה, צריך בכלל לעשות את זה, היה לי ממש ממש כעס, אז אמרתי אוקיי, אני נכנס לעבוד, אני הולך להוציא כסף, ואז אני הולך לעשות את מה שאני רוצה. אז באמת כאשר אני פרשתי, לא הייתי, הפרישה שלי לא הייתה ממקום שהוא הילד, אוקיי? הפרישה שלי לא הייתה ממקום שהוא בסדר עם עצמו. הפרישה שלי באה ממקום של עבדתי 3 שנים ולא אהבתי את העבודה ולא אהבתי את החיים שם, ופשוט רציתי לחיות חיים יותר טובים, כאילו, רציתי...
אני ידעתי כאילו באופן מפורש שאלה לא החיים. החיים לא צריכים להיות כל כך סבל, החיים לא צריכים להיות כל כך קשים. אני לא צריך לעבוד בשביל כסף, בשביל אחרי זה להתחתן, ואחרי זה להביא לי ילדים, ואחרי זה כל הלופ הזה שאנחנו היפנוטייזד עליו. אז פשוט פרשתי, והייתי עדיין מבולבל, הייתי עדיין מתוסכל. והיה בהרבה הרבה הרבה כעס. אז כאילו כאשר פרשתי לא הייתי ממקום הילד, הייתי ממקום כועס, והכעס הזה יצא על ההורים שלי, הכעס הזה יצא על הרבה אנשים מהסביבה שלי. אז אין לי ספציפית משהו, חוויה שם לשתף. אבל אחרי זה מה שקרה, שהבנתי שאני יכול באמת לבחור את החיים שאני רוצה. אני יכול באמת, כאילו, היה משהו בתוכי שממש ממש ראה איך הכעס הזה שבתוכי הביא לעצמו רק עוד כעס. כאילו, היה משהו שבתוכי שראה איך הכאב הזה שבתוכי הביא לעצמו עוד כאב. ואז נפגשתי עם מאמן אחד, עם מדריך רוחני אחד, ואז הוא התחיל לדבר איתי על כל העניין של law of attraction ודברים כאלה. עכשיו אני לא, עכשיו כאילו ברגע הזה אני לא אה, מפרסם את ה-law of attraction, או איך להביא לעצמכם או לאנשים את מה שהם רוצים. זה לא העניין שלי, אבל בזמנו זה ממש שינה לי פרספקטיבה מסוימת, שוואלה אני יכול לשנות את הבפנים שלי, כאילו לשנות את הכעס, ואז באמת דברים יותר טובים יבואו לחיים שלי. אז הלכתי לעשות ויפאסנה, שזה, אה, שזה ריטריט של שתיקה, של 5 ימים אני עשיתי. אפשר לעשות את זה ל10 ימים, אבל עשיתי ל5 ימים, ושם זה יוצאים ממני הרבה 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 טעינה רגשית שהייתה לי. ואני זוכר ברגע, כי כאילו, לא ידעתי מה אני הולך לעשות. כאילו, היה לי שנה או חצי שנה ככה, ישבתי בלי עבודה, לא ידעתי מה אני הולך לעשות. הלכתי לויפאסנה. אחרי שסיימתי את הויפאסנה, אני יצאתי בן אדם חדש, אני יצאתי בן אדם יותר אוהב, יותר פרש כזה, יותר המבל, הייתי אומר, גם יותר צנוע לחיים. ואז באמת דברים התחילו לקרות לטובתי. באמת מצאתי עבודה מ-out of nowhere, כאילו מצאתי חברה שנקראת ליפ טו פיק, והצעתי להם שם להעביר סדנה. אני בחיים שלי לא העברתי סדנה, אבל למדתי קצת שיקונג, למדתי קצת דברים מהסינים, ובא לי היה להעביר סדנה איתם. הלכתי לשם, העברתי סדנה ראשונה שלי, ומשם התחילו אנשים להכיר אותי. באמת משם התחלתי להבין, וואלה, יש לי יעד אחר שאני יכול לתרום, כאילו יש לי משהו אחר שאני יכול לעשות. מקודם אני חשבתי שאני כל הזמן מהנדס, ואין לי באמת, זה התחום שלי. אני למדתי הרבה שנים בשביל זה, אני עבדתי הרבה שנים בשביל זה, לא ידעתי מי אני בלי זה בכלל. אז משם פעם ראשונה ראיתי, וואלה, אני יכול להוציא כסף ממשהו שאני אוהב, ואני יכול להוציא כסף ממשהו שאני עושה for fun, כאילו לא משהו שאני טוחן לא משהו שאני סובל כאשר אני עושה את זה. וכן, אז אני זוכר בוודאות, אחרי הוויפאסנה, כאילו אחרי שהוצאתי או הכיתי הרבה ממה שיש בתוכי, אז דברים טובים התחילו לקרות ככה לבד. כאילו אני לא, אני לא חשבתי בחיים שלי להעביר סדנה, כן? אבל לא יודע, הסדנה כאילו באה אליי, הדברים הטובים באו אליי. ו... וזה מה ששינה לי את הפאth שלי. אמ, משהו שמעניין אותי עכשיו, שזה כאילו זה דורש הרבה אומץ לעשות את הדבר הזה, שפה לקחת את המיינסטרים, ויש מלא אתגרים, כמו הסיפוק של ההורים, כאילו, את הבושה מהקהילה, או החברה שאנחנו חיים בה. אז איך מצאת את האומץ הזה, את הרצון להמשיך ולהתגבר על כל הדברים האלה ולהשתיק את הקולות האלו שבראש,
איך יכולת להפריד, אם זה אתה או מישהו אחר? אז זהו, עכשיו אתה רואה את זה כאומץ, כן. אבל אנשים אחרים רואים את זה כמישהו משוגע, כן? כן. אז יש ככה קו מאוד מאוד דק בין אומץ לבין מישהו משוגע, כאילו הדרך הרוחנית, איך שאני רואה אותה, היא צריכה אומץ, היא צריכה ככה להיכנס all in, כי היא צריכה ככה מחשבה מסוימת שאנחנו חיים רק פעם אחת ואני רוצה לחיות את הדרך שאני רוצה, אני לא רוצה לחיות את הדרך שאנשים אחרים רוצים. עכשיו אני יודע שהמשפט הזה, אנחנו חיים רק פעם אחת, זה משפט של צעירים, זה משפט בוא לשתות, בוא להשתכר, אנחנו חיים רק פעם אחת. אבל דווקא לשתות ולהשתכר זה ללכת נגד החיים, כאילו החיים רוצים משהו אחר ולשתות ולהשתכר זה דווקא בגלל שאנחנו חיים פעם אחת, אז לא צריך לבזבז את הזמן על, על דברים שהם רגעיים. אתה צריך לשים את האנרגיה של החיים שלנו על דברים שאנחנו באמת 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 passionate about, באמת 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 סקרנים כלפיהם. אז באמת אני פשוט חשבתי לעצמי, אם החיים היא ככה, אם החיים הם ככה, כאילו עבודה וכסף ואז להתחתן ופשוט להיות רוב הזמן שלי בחברה שאני לא אוהב, בסביבת עבודה שאני לא אוהב, בעבודה שאני לא אוהב, אני לא רוצה לחיות פשוט. אמרתי לעצמי, אני לא רוצה לחיות פשוט ככה. אז אם אני רוצה לחיות, אם אני בוחר לחיות, אז לפחות שאני אחיה איך שאני רוצה, לא איך, לא כדי לשרוד, כאילו, מבחינתי, הגעתי למצב שלא מעניין אותי לשרוד, כאילו, הגעתי למצב, כאילו, שאני פשוט, יש משהו, יש בזה משהו שבא לי להגיד מתאבד על זה, כן? אני פשוט, אני פשוט מתאבד על זה, אני לא, אם זה יעבוד, יעבוד, אם לא יעבוד, אז זהו, כאילו, גם ככה לא היה לי חיים כל כך לפני זה. אז זה צריך אומץ וזה צריך רמה מסוימת של שיגעון אפילו, של לא להיות ציין כזה. וואי, אה, טוב, יש לנו קצת זמן. יש משהו שאתה רוצה לשתף? משהו כן, שחייב להיות מקורי? אני אגיד לך כן. משהו. לפני שפרשתי מהעבודה, אני ממש לא דאגתי לעצמי. כאילו לא היה אכפת לי מעצמי, כאילו החיים גם ככה לא בסדר. אז פשוט כי כאילו מבחינת אוכל לא דאגתי, מבחינת זה לא דאגתי, כי כאילו הכל לא היה אכפת לי מעצמי. אז אחרי שפרשתי, אמ, אחרי שאמרתי לעצמי וואלה, זאת לא הדרך שאני רוצה, והתחלתי ללכת באמת בדרך שאני רוצה, התחלתי לראות גם שהתחלתי באמת לדאוג יותר לעצמי, התחלתי באמת לדאוג יותר ל... לאיך שאני חי, איך שאני אוכל, לספורט שלי, לבלנס שלי. אז מאוד מאוד חשוב, כאילו, אחרי השיגעון, או אחרי ה- הצעד הלא קונבנציונלי, לשמור על בלנס מסוים, כאילו, כאשר לשמור על בלנס מסוים, ואפילו אני בקושי הולך לרופאים, אני בקושי הולך אני בקושי, אה, אני בקושי get sick, כן, אני בקושי, יש לי מחלות. כי פשוט אני ברצון שלי, בדרך שלי, כן? זה לא דרך של אנשים אחרים, אז כאילו כאשר אני בדרך של אנשים אחרים, אז קל לשחק את התור של הוויקטים, כן? את התור של הקורבן. אז כל מה שקורה לי, זה לא אשמתי, אז אני הולך לרופא. כל מה שקורה לי, זה לא בידיים שלי, תעזרו לי, תעזרו לי. אז כאשר החיים שלי התחילו להיות בידיים שלי, אז באמת התחלתי לדאוג לעצמי יותר, ואני לא אומר שאני לא חולה אף פעם, כן? אני פשוט, אני מדבר מבחינה מנטלית. מבחינה מנטלית אני אפילו לקחתי אחריות על הכל בחיים שלי, כאילו גם על הבריאות, גם על הקריירה, גם על הכסף, הכל, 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 באחריות שלי, אף אחד, אני לא מתקרבן על זה, אני לא מרים ידיים ותעזרו לי, תעזרו לי.
אז מה שנדמה לי, מה שאני שומע זה שיש סנס של agency, self agency כזה איתך, כאילו שהולכת איתך בחיים מאז את הרגעים האלה שעברת. אז מה שמזכיר לי זה המשפט הזה, as above, as below. אז רציתי לשמוע ממך אם, כאילו, אם אתה חי ככה, אם אתה רואה כל השפעה כלשהי מסביבך, אם זה משפיע על אנשים, על החיים שלך, על הסביבה שלך, אם, אם זה משהו שאתה רוצה לדבר עליו, או אם יש משהו ספציפי. אוקיי, אז המשפט הזה, אז above so below, זה לקוח לוחת אל-זמורדיה, זה איזשהו Emerald אה, tablets. אמרל טאבלטס, כן, זה כן. איזשהו שבע כללים של האמרל טאבלטס, שיש לי אותם פה. הראשון זה מנטליטי, כאילו everything is mental, הכל זה מנטלי. וכאילו כאשר אני חושב על משהו, כאשר אני רוצה משהו, אז אני מתחיל למצוא את הפתרונות. אז למשל, כאשר אני רוצה לקנות מכונית, אז אני יורד לרחוב, אני רואה הרבה מכוניות, ואז אני מתחיל ככה לחשוב איך איזה מכונית אני רוצה לקנות. כאשר אני רוצה למשל להיות מאמן הוליסטי, או כאשר אני רוצה, עזוב מאמן הוליסטי, כאשר אני רוצה להוציא כסף, אז אני מכוון כאילו את המוח שלי, איך אני מוציא כסף, ואז המוח מתחיל להתכוון באופן אוטומטי ומתחיל למצוא לי פתרונות. אז זה הכלל הראשון. הכלל השני זה אז הבוף סובילו, כאילו כל מה שאני רואה מבחוץ, אז יש ממנו רפלקשן מסוים מבפנים, וזה מה שדיברנו בהתחלה, כאילו עכשיו אני רואה את המסך מחשב, יש את המסך המחשב הזה בבפנים שלי. עכשיו, איך אני הכי התחברתי למשפט הזה? יש אנשים שמדברים על המשפט הזה, שהם מנסים ככה לשנות את המציאות שהיא מבחוץ, על ידי זה שהם משנים את המשהו מבפנים. כאילו, אם יש למשל רקטה מבחוץ, אז הם חושבים שהם יצאו אותה. אני לא אוהב את הפרשנות הזאת. אני אוהב את הפרשנות, לא הדבר שיש בחוץ, אז יש אותו מבפנים, כאילו, כמשהו קונקרטי. אלא איך הדבר הזה שמבחוץ משפיע עליי מבפנים. כאילו, יכול להיות שאני אה, אראה מטוס מבחוץ, כן? ואני אחשוב שהוא מטוס קרב, והמטוס הזה לא צריך להיות פה, ואז הוא ישפיע עליי במשהו לא טוב, כן? ואם אני אראה מטוס מבחוץ ואני באי בודד, למשל, אז אותו מטוס, כן, אני יכול לחשוב שהוא וואלה בא להציל אותי, וואלה המטוס הזה בא בשבילי, כאילו בא להציל אותי, ואלוהים שלח אותו, ואז אני יכול להתפלל למטוס הזה, כאילו, והמטוס הזה יכול להיות אלוהים בשבילי. אז, אז בשבילי באמת, איך אפשר, כאילו, זאת הדרך שאני הולך בה, זה מה שאני מחפש באמת, איך אפשר להיות, אה, כאילו את העולם מבחוץ קשה באמת לשנות, אבל איך אפשר באמת לשנות את העולם מבפנים, כדי לראות את העולם מבחוץ יפה. ואפשר, אתה יודע מה, אפשר באמת לראות את זה, למשל, אותו משפט מבן אדם אחד יכול באמת לעורר בך רגשות לא נעימים, ואם אתה בחופש, ואם אתה ככה מרווח, ואם אתה ככה בנופשה, אז אותו בן אדם יכול להגיד לך אותו משפט, ואתה יכול לצחוק עליו, אתה יכול לקחת אותו בטוב לב. אז בשבילי זה אז above so below, לא לשנות את המסך מחשב, לא לשנות את האנשים, לא לשנות את המציאות מבחוץ, אלא לשנות את הרפלקשן של המציאות מבפנים, כאילו לשנות איך אני תופס את הדברים, איך אני משנה את הדברים. כי בסוף הדרך הרוחנית היא דרך של התפתחות של תודעה, כאילו אני רוצה לפתח את התודעה שלי למקום שאני יכול להכיל כמה שיותר דברים נעימים ולא נעימים. תודה רבה, סמי. תודה אה, לך. יש לנו 20 שניות. באמת ממש, שמחתי מהשיחה איתך. גם אני נהניתי מאוד, זה הקסטרתי בגוף שלי כשאני שומע אותך, תמיד. תודה, ותודה לצו 8 שאירחו אותנו.
כן, בוודאי. תודה רבה.